אני נסס רעדנן מכפר אל-סרה, שזה בנגב, זה קרוב לכביש באר שבע ערד. אני גר פה הרבה מאוד שנים וחי פה עם המשפחה. אבא שלי, סבא שלי נולדו פה. אני זוכר כשהיינו קטנים היינו גרים בחדר אחד, אני, אבא ועוד שלושה אחים. חיינו בחדר אחד שהוא היה משמש גם חדר שינה, גם מטבח וגם מקלחת, הכל. אנחנו היינו משחקים בחול, באבנים, היינו משחקים, מביאים ניילון כזה, שמים אותו בתוך גרב ובונים מזה כדור. מהכדור הזה אנחנו משחקים, וכשאנחנו מאבדים את הכדור הזה אנחנו בוכים יומיים בשביל למצוא ניילון ועוד גרב ולעשות עוד פעם כדור. זה משחק שהיה מאוד פופולרי בחברה שלנו. למדתי הוראה במכללת קיי. כן, אני מורה בית ספר, כן. אני מאחל לילדים שלי ולבני הנוער בכפר, שחיים בכפר שלי, שיהיה להם עתיד יותר זוהר, יהיה להם עתיד יותר נחמד, יקבלו את מלוא התנאים כדי להתפתח בצורה ממש תקינה, ושיהיה להם יותר קל עם המדינה, שתתנה להם יותר מרווח, יותר אפשריות, ולא לדכות אותם ולהכריח אותם לחיות איך שהמדינה רוצה ולא איך שהם רוצים. Thank you.